לי שאלה אליכם. כמה אתם משקיעים בהכשרה של הצוות שלכם? כמה אתם משקיעים בהכשרה שלכם? כולנו יודעים שידע זה כוח וזה יופי של סיסמה. אני בדיוק בדרכי כרגע להכשרה באחת מרשתות הקימוניות הגדולות בארץ, שמבצעים שם הכשרה באופן קבוע. אנחנו מכשירים את המנהלים ואת העובדים, ואת העובדים החלשים מדריכים על מחירות, ואת העובדים הוותיקים מאמנים על התנגדויות, וכל הזמן משפרים את הרשת. ולא סתם, הרשת הזאת רק החודש עשתה 36.5% צמיחה על מחזור של מה שהיא עשתה שנה קודמת. כי החוכמה היא באמת להשקיע כל הזמן בעובדים. גם בצוות שלי אני משקיע באופן קבוע, ובכל יום ראשון משעה 9-10 מי שיגיע אלינו למשרד מוזמן. אנחנו מעבירים הכשרות לעובדים כל פעם על נושאים שונים. לפעמים מעבירים אותם העובדים עצמם, לפעמים אנחנו מביאים אנשים מבחוץ. אין ספק שזה לא משנה באיזה תחום אתם, אתם צריכים להמשיך ללמוד ולהתקדם. אם אני בן אדם שמתעסק במערכות CRM, אני צריך ללכת להדרכות של מייקרוסופט או של סיילספורס או של מישהו אחר. אם אני קוסמטיקאית, אני צריך לעבור הכשרות מקצועיות. אם אני במוסך, אני צריך לעבור הכשרות. אבל הרוב הבעיה היא שרק בעל העסק משקיע בעצמו בהכשרות. ומה עם העובדים? הרי העובדים הם הכוח המניע של העסק. זה לא משנה מה המוצר שלך, זה לא משנה כמה השירות שלך טוב ומה המוניטין. בסופו של דבר הלקוח פוגש את העובד, אלא אם כן את החנות למחירת מוצרים אונליין. אז בואו תחשבו איך אתם מכניסים קצת יותר שעות השקעה בהכשרה של העובדים שלכם, ותזכרו שעולה כסף להכשיר עובדים, אבל עולה עוד יותר כסף אם לא הכשרתם אותם. ואני יכול להגיד לכם שבשורה התחתונה תמצאו איך אתם משקיעים בהם, בין אם זה אתם מעבירים את ההכשרה או בין אם אתם מביאים מישהו מבחוץ להעביר את ההכשרה. כי הכשרה זה משהו שהוא צריך להיות כל הזמן, זה לא משהו חד פעמי, אלא זה משהו עקבי שצריך להיות על בסיס קבוע. בוא נגיד לפחות פעם בחודש תפגשו את העובדים שלכם ותנו להם עוד הכשרה. את התוצאות אתם תראו בקופה. אלעד מסקסס, נתראה בטיפ הבא.